אז מה שקורה, השיטה היא בעצם, אני לא קוראת לזה שיטה בכלל, אני קוראת לזה תובנה. בעצם הטכניקה שאנחנו לומדים היא מיועדת לתת לנו, זה כמו צייר שיש לו כאן שלם של צבעים והוא צריך לבחור מה הוא הולך לעשות. התרגול בעצם נותן את כל הצבעים ואת כל האפשרויות. ברגע שאנחנו הולכים לבצע, הבחירה שלנו היא בחירה אומנותית לגמרי. הדבר היחידי שכן צריך לזכור זה איכשהו לזרוק אוזן לכיוון האף, ולא רק כדי להגן על המיתרים, על הגרון. כי המקום הזה בפירוש, לא, זה לא סתם שהמשירה המוסלמית או הים תיכונית, אם תשימו לב, אייל גולן ושרית חדד וכולם, הם קשרים מאוד מאוד קדימה, ואף אחד לא לימד אותם את זה. זה עובר מדור לדור, והאמת שזה מאוד נכון לשפה העברית שלנו. נכון שזה מביא לצבע שלפעמים הוא קצת קשה לסבול אותו לאורך הזמן, אבל בגדול זה מוכח שזה מגן על מיתרי הקול. עכשיו, כמה אנחנו מוכנים להקריב מבחינת הצבעים, זה כבר בחירה של כל אחד. זאת אומרת, התרגול זה בעצם לתת את כל הצבעים ואת כל היכולות שהזמר בסופו של דבר כמבצע, הוא יבחר את המקום הנכון. ההתעקשות שלי לגבי ללמוד להקשיב לאף, זאת התעקשות בעיקר ללמד את המוח שלנו, את ההפרדה הזאת בין איפה שאנחנו מרגישים את הצליל לבין איפה שהוא נשמע. שזה מאוד קשה בהתחלה להבין את זה, כי אנחנו רגילים לחשוב, אנחנו מרגישים את זה כאן, אז זה כאן. אבל זה לא. למעשה, האוויר עובר בין המיתרים, לא קורה שם אין שם צליל. רק ברגע שהוא פוגע בתיבת תהודה, הוא הופך להיות ממש צליל שאפשר לשמוע אותו. עכשיו, בואו ננסה לעשות דבר כזה. לעיסה, זה בסדר? זו התשובה הייתה בסדר? יפה, נשמחה. בשביל קצת שתחוו, נחזור לעיסה עם פה סגור, אנחנו בנים, אתם פה, בנות אתם פה, לעיסה עם פה סגור ופשוט מזמזמים, בואו. אני סתם, אוקיי, אני לא, ועוד פעם, סליחה, ו... שחרר. שימו לב, רגע, אני עוצרת. זה לא זה, זה זה. נורא חשוב לעשות את הפעולה הנכונה, כי זה למעשה, סליחה, למעשה זה כל הרפרטואר, זה הוא או האי או הוא, זאת הפעולה, זאת אומרת, בואו, ו... שחרר. שחרר. אוקיי, עכשיו אנחנו מתעכבים על אותו צליל בצורה של ממ�ממ�ממ�, כמעט לא פותחים את הפה ורק מקשיבים לאף. עכשיו תעשו ממ�ממ�ממ�, זה הקצב, ו... זה הכל. עכשיו, קחו את הקריות בעדינות ותיגעו באף כאילו שאתם נוגעים ברמקולים. מרגישים את הרעד כאילו שזה רמקול? הרגשתם את זה? בואו נעשה את זה במום. מרגישים? אוקיי, קחו את האוזניים וסובבו אותם לכיוון האף כאילו מנסות להקשיב לאף ותנסו להקשיב לאף. ממו מתחלפים. שחרר. שומעים את האף? נכון. יופי, חד גם המואזין עושה את זה, הוא מסובב את האוזן כדי לשמוע את האף שלו. עכשיו, מתוך הניסיון שלי, זה לא דבר שהוא עבר מחקר, אבל אני חושבת ש-42 שנה זה כבר כמעט מחקר. אנשים שלומדים להקשיב לעצמם מבחוץ, מגיעים לדיוק מקסימלי. כשלא מקשיבים, יש הרבה בעיות של אינטונציה.
זה מתוך הניסיון שלי, אז כדאי לכם גם את זה, לא רק ליישם את העניין של הקוסמטיקה, של הלעיסה, אלא גם באמת להקשיב לה, תנסו להקשיב לאף אנשים שיש להם בעיות עם דיוק, והמורה אומר להם, תשמעו, אתם לא מדייקים וזה, תנסו לעבוד על התרגול הזה, להפריד מהמוח את המקום שאני מרגיש את הסליל או מדמיין את הסליל, לבין איפה שאני שומע אותו מבחוץ, כי הרבה פעמים אנשים מקליטים את עצמם, ואז אומרים, אני נורא לא דייקתי, איך זה יכול להיות? כי השמיעה החיצונית עובדת. אז השמיעה הפנימית היא מין מוניטור כזה, רק להגיד לנו שיש לנו צליל. להפעיל את השמיעה החיצונית, להפעיל את האוזן, להפעיל את התחושה של הזמזום באף, את הרעד הזה, שכמו שאנחנו נוגעים בממברנות של הרמקולים, אני חושבת שזה יכול מאוד מאוד לעזור.